שני השינויים האנטומיים העיקריים שליוו את תהליך היציאה ליבשה היו הופעת הגפיים והופעת הריאות. אבל הריאות לא היו בהכרח פטנט יבשתי, כי גם היום יש דגים שיש להם ריאות. שני הדגים האלה שמחזיק הדייג בתמונה שלפנינו הם דגי ריאות. אכן, דגי ריאות הם קבוצה אחות של הצלקנטים ושל הטטרפודים, והם גם יכולים ללמד אותנו על היציאה מהמים ליבשה. כפי ששמם מעיד עליהם, יש להם ריאות, אבל יש להם גם זימים. בואו ונראה מי הם דגי הריאות. יש שלושה סוגים של דגי ריאות, וכל אחד מהם מצוי ביבשת אחרת. דג הריאות האוסטרלי חי במקווי מים דלילים, ללא זרימה, ומאחר וכמות החמצן במקווה מעין זה נמוכה, דג הריאות האוסטרלי נושם אוויר מן החוץ, מן האוויר, אל הריאות. כלומר, מה שהוא עושה, הוא עולה מפעם לפעם אל פני המים, קולט אוויר וצולל שוב, ממש כפי שאנחנו עושים כשאנחנו צוללים. להבדיל ממנו, דג הריאות האפריקאי ודג הריאות הדרום אמריקאי חיים באזורים בהם מקווי מים מתייבשים עונתית, ממש כמו הוודיות, כמו נחלי האכזב אצלנו. עם ההתייבשות של מקווי המים האלה, הם מתחפרים בתוך הבוץ ועוברים לנשימת ריאות תוך כדי זה שהם שקועים בתרדמת. כשהם שקועים בתרדמת הם לא צריכים הרבה אוויר, הריאות שלהם מספיק טובות בשביל לספק להם את המעט שהם צריכים, עד אשר המקווה המים או הנחל שבו הם חיים מוצף שוב פעם בעונת הגשמים, ואז הם חוזרים חזרה להיות דגים. יש שני מאפיינים אנטומיים בולטים שקושרים את דגי הריאות לטטרפודים. אחד זה הריאות, כפי ששמה מעיד עליהם, והשני הוא נחיריים פנימיים. בואו ונראה אותם. לפנינו חתך בגופו של דג ריאות אפריקאי. בצד שמאל אפשר לראות את הלוע, מימין לאצבע אפשר לראות את המבנה האוורירי שלפוחיתי של הריאות שמוקפות כאן בקו כתום. מתחתיהן אפשר לראות גם את הכבד. ככה בדיוק נראות ריאות של כל חולייתן יבשתי שנפתח. והנה כאן זה דג, דג בין ימינו, ויש לו ריאות. המאפיין האנטומי השני שמשותף לדגי הריאות ולטטרפודים הוא נחיריים פנימיים. כשמסתכלים על דגי גרם או דגי סחוס, כפי שמוצע כאן באיור העליון, יש להם רק נחיריים חיצוניים שדרכם הם מריחים. הם נושמים על ידי שהם מכניסים מים לפה ומוציאים דרך פתחי הזימים, אבל הנחיריים שלהם הם בעצם חור עיוור. המים יכולים להיכנס ולצאת מאותו פתח. גם דגי הריאות נושמים דרך זימים בצורה כזאת, כלומר מכניסים מים מהפה ומוציאים דרך הזימים, אבל בנוסף, כפי שניתן לראות באיור התחתון, יש להם גם נחיריים פנימיים. כלומר, חלל האף שלהם נפתח לא רק החוצה כמו בדגי גרם ודגי סחוס, אלא גם אל חלל הפה, ממש כמו אצלנו. יש לי את הנחיריים החיצוניים פה, ובפנים יש לי נחיריים פנימיים, וכשהפה שלי סגור, אני יכול להכניס דרך הנחיריים החיצוניים אוויר אל חלל הפה. כך זה גם בדגי הריאות. ואם האוויר נכנס אל הפה, הוא יכול לעבור משם גם אל הריאות. במילים אחרות, הופעת הנחיריים הפנימיים יצרה פרוסדור למעבר אוויר מן החוץ אל חלל הפה, גם כשהפה סגור. הנחיריים הפנימיים הם סימן טטרפודי מובהק שאין לדגים. לכל הטטרפודים יש נחיריים פנימיים. ויש את זה גם לדגי הריאות. והנה לפנינו סימן חשוב נוסף, יחד עם הריאות שקושר את דגי הריאות לטטרפודים. אבל מעבר לכל דמיון אנטומי, אורחות החיים של דגי הריאות יכולים ללמד אותנו כיצד התמודדו החולייתנים שבמים עם ההתייבשות ודלילות החמצן במים שחלה בעידן הדבון. תהליך שבסופו של דבר הוביל אותם אל היבשה. נתחיל עם דג הריאות האוסטרלי שבתמונה. הוא חי כאמור במקווה מים דלים בחמצן, ומה שהוא עושה זה לעלות מפעם לפעם אל פני המים, לשאוף אוויר טרי לריאות מבחוץ ולצלול, כמו שאנחנו עושים בזמן שאנחנו צוללים. דג הריאות האפריקאי שאנחנו רואים אותו בתמונה הזו, הוא דג שחי בנחלי אכזב או במקווה מים שמתייבשים. כשיש בהם מים, הוא דג כמו כל דג רגיל. אבל כאשר הנחל מתחיל להתייבש, הדג הזה מתחפר בבוץ, מפריש סביב עצמו קצף שמתקשה ויוצר לו מעטפת
סביבו, ומשאיר רק פתח קטן החוצה שדרכו הוא נושם, מעין שנורקל שדרכו הוא נושם מבחוץ חמצן, נושם את מעט החמצן שהוא צריך, כי הוא בתרדמת, הוא לא צריך הרבה חמצן בשלב הזה. הנה כאן שני גושי אפר, שבתוך כל אחד מהם, תאמינו או לא, יש דג ריאות בתרדמת, והחור שאנחנו רואים זה החור שדרכו הוא נושם בזמן התרדמת הזאת. ואפשר לסכם את נושא דגי הריאות. דגי הריאות הם קבוצה אחות לטטרפודים, הם בעצם הקרובים ביותר לטטרפודים. יש להם גם זימים וגם ריאות. שני סימנים אנטומיים עיקריים קושרים אותם לטטרפודים. ריאות ונחיריים פנימיים. אבל מעבר לכך, מעבר לכל דמיון באנטומיה, אורח החיים שלהם מציג תסריט שיכול לתאר איך אפשר לעבור מחיים במים לחיים ללא מים.